ברוכים הבאים למשכן לילה. היום יום שלישי, פעמיים כי טוב. וכפי שאני מברך את כולן, אני רוצה לברך עוד שניים. ברוכים הבאים לבנימין נתניהו ובני גנץ. שני האנשים שנבחרו על מנת להקים את הממשלה הבאה, ולהאיר את עיניהם בזמן שהם מתבחבשים בשטויות, כמו מי בוחר ראשון בסטנגה, או ראש ממשלה ראשון. משהו לגבי אנשים שלא מצליחים להתקיים במדינת ישראל. בחודש פברואר 2018, לאחר מאבק ארוך ועיקש של הנכים, אישרה כנסת ישראל את החוק להגדלת קצבאות הנכות, תוך חלוקה לכמה פעימות. הפעימה הנוספת הייתה אמורה להתרחש בתחילת 2020, זאת אומרת, אוטוטו. אתם בטח זוכרים שקצבאות הנכות עלו לראשונה בהסכם הזה, אחרי 15 שנים בהם הנכים קיבלו רק, שימו לב, 2,342 שקלים לחודש. תגידו, בני ובנימין, אתם הייתם יכולים לחיות מהסכום הזה? לא נראה לי. ובכן, לאחר מאבק עיקש שכלל חסימות כבישים שהפריעו לכל מיני אנשים, וואו, מאחרים עבודה או הביתה בזמן שאחרים מתים מרעב, הקצבה הועלתה, שימו לב, ל-3,312 שקלים לחודש. כאשר הפעימה הבאה אמורה להיות ממש בקרוב. אך, אליה וקוצבה, אין ממשלה, ולכן אין ועדה שתתכנס, ואין מי שיאשר את העברת הכספים בפועל. מה שאומר שהנכים, החולים, האנשים שמתמודדים יום-יום, שעה-שעה עם הישרדות אמיתית בשל מחלה או תאונה, לא יקבלו את התוספת. להזכירכם, חלק ניכר מהנכים בישראל הם אנשים שעבדו כל חייהם ושילמו ממיטב כספם לביטוח הלאומי, למס הכנסה, למס בריאות, למע"מ, אבל מה זה נתן להם ברגע שהם חלו? המדינה מצפה מהם, תמשיכו אתם לחיות איך שבא לכם. ולשלם שכר דירה או משכנתה, אגב, חולים שחלו פתאום באמצע החיים, לא יכולים לקבל משכנתה כי חברות הביטוח מקשות עליהן. גם בזה המדינה אמורה להתערב ולהיות הגב שלהם. אמנם יש תיקונצ'יק לחוק שמאפשר לקבל משכנתה, אבל בפועל החולים מקבלים סירוב מהבנקים והמדינה שותקת. הם גם לא יכולים לשלם חשבון חשמל, מים, ארנונה, תרופות, קנאביס רפואי ואוכל. זה נראה לכם נורמלי? במדינת ישראל, 2019, התשובה שלי היא ברורה וחד משמעית. לא, זה לא נורמלי. אז התכבדו ראשי המפלגות הנבחרות הגדולות ביותר, מר גנץ ומר נתניהו, ויענו לציבור הנכים והחולים על השאלות הבאות. האם אתם מתכוונים לקיים את ההסכם? האם הנכים יקבלו את מה שהובטח להם? מתי תתכנס ועדה לאישור החוק? ועם כל הכבוד למחלוקות ביניכם, יש דברים כמו דיני נפשות שאסור להשהות בהם את הפעילות. אדם נכה, אדם חולה, לא מתעניין באם הצלחתם או לא הצלחתם להגיע לפשרה. הוא רוצה לחיות, ומצבו הפיזי קשה גם כך. אל תגרמו לחולים והנכים האלו להגיע לאבדון. תעצרו הכל ותגידו, כן, ההסכם יתקיים. כן, המדינה תכנס ועדה כבר בינואר הקרוב. תיכנס את התוספת קצבת הנכים שבינינו. גם אם התוספת בלתי אפשרית לחיות איתה, תזכרו. אני פונה גם אל חברי העיתונאים. עזבו הכל ותשאלו את נתניהו וגנץ בכל הזדמנות, בכל שעה, בכל מקום את השאלה הבאה. האם התוספת שהובטחה לנכים תיכנס אליהם בינואר 2020 או לא? אחרי שתקבלו תשובות, אפשר לעבור ולשאול על הנושאים התפלים הרגילים שעוסקים בהרכבת הממשלה ועוד דברים שלא יעזרו למוחלשים לגמור את החודש. אבל חשוב שבינתיים תזכרו, יש אנשים שלא יכולים לחיות בסכום הזה שהמדינה מקציבה להם. ורובם דווקא תרמו יופי לחברה, כלכלה, מדינת ישראל, הכל, כשהם היו בריאים. וגם אם לא, חובתנו המוסרית כחברה היא לדאוג לכולם. הגיע הזמן לתת לכולם להתקיים בכבוד. תעצרו לכמה ימים את כל השטויות וענו. האם נכי ישראל יקבלו את התוספת שהובטחה להם, או שכולנו צריכים לצאת שוב אל הרחובות? ובכולנו אני מתכוון גם לבריאים שבינינו, כי אין לדעת מה יוליד יום. כל אדם יכול להפוך פתאום לאדם שזקוק לחסדי המדינה,
ואף אחד מאיתנו לא רוצה להתלבט אם לקנות תרופה או לחם. זו דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, כנסו לפייסבוק שלנו, תעשו שיתוף או מסיבת צפייה לשידור החי שלנו, ואולי תיכנסו להגרלה, אני אוהב אותי. תעקבו אחרינו באינסטוש, אחלה תמונות, ובטוויטר אחלה אינפורמציה, וכמובן, תודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברון צ'יק, ומתחילים. ערב טוב, מה שלומכם? ברוכים הבאים למשכן לילה. כמו ששמעתם, בזמן שבנימין וביבי משחקים לא יודע מה, וגנץ מנסה לבחור בסטנג הראשון, החברים והחברות שלנו שהם נחים ונחות יושבים בלי כסף. אז אולי כדאי שגם אתם תצטרפו אלינו ותכתבו להם שהגיע הזמן שישרו את התוספת, כי מ-2,300 שקלים... לא קל לחיות חודש שנים במדינת ישראל. נראה לי שהם לא מבינים את זה. אבל אני שמח שאתם איתנו, ואיתנו הערב. זה מנאי תפארה, פעילה חברתית. מה שלומך? איזה כיף שבאת. מדהים. כיף לי להיות פה שוב פעם. את תשעה שלמה היום, איתנו. אני שמח מאוד שאת פה. גם אני. דודו כהן, פעיל חברתי, מה שלומך? בכיף. אני חולה על זה שאתה לא מוותר, וכל פעם נותן בראש עם החולצה המדהימה הזאת. אין, אין מה לעשות. חייבים לשחרר את הבחור. אבל ישנים. מה? צבע קובע. אבל אני שמח שאתה עם החולצה הזאת. ואיתנו לאייטם הראשון, האישה והאגדה, שאולי פה נשים כיסא על שמה באול, בסתם. דינה דיין. היי, מעניינים, מה שלומכם? תשמעי, אני רוצה להגדיר אותך בתור תושבת מצפה רמון, שזה הדבר החשוב, פעילה חברתית עם מודעות שהיא מודעות רוחבית לכל העניין, והפעם באת אלינו, כאילו, את יודעת, התלבטתי מאוד בעניין הזה. אני כאילו משתף בלבטיי, כי אני תכף ספר, אבל אני אגיד משפט לפני זה, מה השתנה אתמול משלשום? ואת באה לספר לנו על קבוצת ילדים מדהימה, שעברה משבר כתוצאה מזה שהמדינה עוד הפעם נתנה להם סתירה, בואי ספרי לנו מה. אני מדברת על הבן שלי, סיים י' ב' שנה בבית ספר השלום, על שם רבין במצפה רמון כמובן, וסיימה קבוצה מאוד גדולה ומאוד איכותית. הילדים האלה הרימו את הכפפה של נפתלי בנט ונתנו 5. מה זה גדולה, תסבירי? כמעט 70 ילדים. 70 ילדים, מצפה רמון. ניקח את כל שכבת הגיל, שלכולם כמעט יש בגרות. חלקם עם בגרות מאוד איכותית. עכשיו, מה זה מאוד איכותית? במצפה רמון, אין מדעי מחשב, כן? למה? שיהיה ברור. כי אין כסף. אין כסף למגמת מדעי מחשב. אז מה הם עשו? בגלל שאתם גרים ואתם בעצם חלוצים... זה מגמה מאוד יקרה. הכל בסדר, אז מה? בסדר, אני עכשיו לא נכנסת אפילו לזה. אבל רגע, אני שואל למה? מה הם אומרים? אם יש לכם 30 ילדים שיכולים ללמוד מחשבים, מה אומרים לכם? בכיתה י' מנהלת התיכון, שהיא כמובן מגיעה מרביבים, היא קיבוצניקית, היא לא מקומית, כן? שגם דאגה להגיד להם כמה זה קשה לעשות, גם ביולוגיה, גם פיזיקה, גם מתמטיקה. תכף נדבר על העובדה שהם עשו את כל הביולוגיה, פיזיקה. בוא נגיד שהיה להם הרבה מכשולים בדרך, שהם היו צריכים להתגבר עליהם. התירוץ שלה, או מה שהיא בעצם אמרה, זה מגמה מאוד יקרה. אין לנו יכולת לממן את המגמה הזאת. אתם צריכים עכשיו, נאמר, קבוצה של 15 שירצו אותה. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה לעשות את זה. זאת אומרת, היא ריפתה את ידיהם בו בזמן שאמרה להם לא יקרה. לא יקרה. אוקיי, אבל הילדים האלו... הם התעקשו. זה חבר'ה שהתעקשו ועשו 5 מתמטיקה, 5 פיזיקה, ואז הם הלכו למורה שלהם לפיזיקה ואמרו, אנחנו יודעים שאפשר לעשות 10, הם מאוד, מאוד מקושרים, בואו נעשה 10 פיזיקה, נלך נעשה... עשו 10 יחידות פיזיקה. והם פנו למהנדסים של סדמה, אוקיי, שזה ליד מצפה זה רפאל, והם עשו איתם מחקר על מעוף טילים דרך חץ וקשת. תראה איזה ילדים, מהממים, וקיבלו ציונים שחבל על הזמן, 90, 95... אז הילדים האלו... ילדים מדהימים. אוקיי, אז הילדים האלו... אז הילדים האלו מסיימים את התיכון בהצטיינות, נכון. למרות שהמנהלת מרפא את ידיהם. ריקתה לא... את ידיהם. אוקיי.
מגיע השלב שבו כאילו, בוא נגיד ככה, בממוצע, כל טיניג'ר ישראלי, יהודי, נכון. מגיע לגיל שבו מתחילים לקרוא לו לצבא. מה הם רוצים לעשות? אוקיי, אז תראה, חלק מהם מאוד מאוד רצו להגיע ליחידות מודיעין. זה מעניין אותם. הם לא הולכים לשם בשביל זה שהם יודעים שהם הולכים לקבל בסוף כסף וכו'. וביקשו בצו ראשון וכו', ביקשו מודיעין. אוקיי. אמרו, אנחנו רוצים, עשינו, למדנו, רוצים מודיעין, זה מעניין אותנו. למה הם חשבו שהם יכולים להגיע למודיעין? הרי הבדיחה ידועה, 8200. 8 מהפריפריה, 200 הצפונים. הבדיחה ידועה, למה הם חשבו שהם יגיעו ל-8200? היה נדמה להם שבגלל שהם השקיעו הרבה ולמדו כמו שצריך, ובאמת זה מאוד מעניין אותם, היה נדמה להם שהצבא יזמן אותם למיונים. הם גם אמרו, זאת אומרת, בשיחות הפנימיות שלנו, הם אמרו, אני אתן לך את זה עוד לפני כן, חלק מהם אמרו, בואו נלך לעשות עתודה, אוקיי? עכשיו, ניתן זה בדוגמה שתבין מה הבעייתיות, כמה זה מורכב. בשביל לעשות עתודה צריך לעשות פסיכומטרי. פסיכומטרי, אחרי כל העלק עמותות שנותנות להם מימונים וכו', עולה 2,500 שקל. לקורס. כן, ולמשפחה, אני עם חלק מהאימהות, חברות טובות, שאפילו שגדלו איתי, אי אפשר לממן בבום 2,500 שקל, אי אפשר להוריד את הסכום הזה, לא עשו את הפסיכומטרי. חלקם לא עשו את הפסיכומטרי. זאת אומרת שבעצם, רגע, שנייה, בוא תשמע את זה. 2,500 שקלים, כן. מנעו מילדים. אחרי שעתידים וכל מיני, תקשיב, אני ניסיתי להגיע עד גבי אשכנזי, בשביל להגיד לו, אחי, תעזוב, אני לא מדברת, החברה שלי, אהובה, שהבן שלה לומד עם הבן שלי בשכבה, לא יכולה לממן את הפסיכומטרי הזה. לא יכולה, אי אפשר. אוקיי? אז מה? אז הילדים האלה אפילו את הצעד הראשון של בלי פסיכומטרי לא יכולים. אז הם בעתודה בחוץ, מחשבים בחוץ, מחשבים בגלל שהמנהלת וכסף וכל ה... לא, כן, כן. עתודה בגלל כסף, קורס וכו', למרות שאני כאילו לא מבין. אני אומרת לך, אין, תקשיב, אני פניתי שם עם התחננויות, כאילו בחיית, תנו להם, תשחררו את זה, תעשו להם קורס בחינם. תעשו קורס בחינם. למה אוניברסיטת באר שבע לא שולחת אנשים לשם כדי לעשות קורס בחינם? היא לא שולחים כלום. אוקיי. מה את חושבת שהשתנה אבל? לא השתנה כלום. אז רגע, שנייה. מה, אתה לא מכיר את זה? מה אני לא מכיר? זה חוויית החיים שלך, לא? אני ילדי רפול הראשונים, אז... מה ההבדל? אין שום דבר. שום הבדל. רק שלי היה 5 דקות השכלה תיכונית. אני חושבת שמה שחשוב כאן זה המעמד שהנערים האלה עשו. כאילו, הם עשו. עכשיו שימו לב, אני מקריא רגע, אני רוצה להקריא כדי שאנשים יבינו, יש פרופיל שמחפשים אותו במדינת ישראל כדי להגיע למודיעין, הם אומרים שצריך פרופיל מודיעין, זה נקרא נתוני דפ"ר, דירוג פסיכוטכני ראשוני של 70 ממעלה, פרופיל 25 ומעלה, לפחות 5 יחידות לימוד פיזיקה, כמו ששמענו יש פה 10, התנאי לשירות במסלול לגוץ, שזה אנליסט גאו-ויזואלי, מתמקד במידע גיאוגרפי, נאסף על ידי חיל המודיעין, דפ"ר 60, פרופיל 45, קאבה 53. עכשיו, להבנתי... יש להם. יפה. הילדים האלה עומדים בכל תנאי הסף. רגע, יש להם, אבל הוא גבולי, כי ילד כזה שהיה מגיע, ואני אתן לך פה עוד, כי זה... באמת ליוויתי אותם כל החודשים האחרונים, ונקרא לי עליו. ילד כזה שמגיע לגיוס, ללשכת גיוס פעם ראשונה, תקשיב, אני מתה עליהם, הם נראים ארסים. אה, לא אוהבת המילה הזאת. לא נורא, אני אוהבת, אין לי בעיה, אני עושה ריקליימין למילה הזאת, בסדר? בסדר. יש להם את התסרוקות, יש להם את הנעליים, הם נראים טוב, הם חתיכים. הם יפי חתיכים. אני דווקא חושב שהם חתיכים. הם חתיכים, אחד. עכשיו, הם מגיעים לשם, הבנות שבוחנות אותם, הייתה תוכנית על זה באיזה ערוץ. מיד הם מתייגות אותם, אתה רואה את זה. אתה רואה את זה. אתה מבין מה אני אומרת, דודו? מתויגים מיידית. מיידית. עכשיו היא רואה אותה מקיבוצניקית כזאת אשכנזייה. אבל יפה, והיא גם ילדה בת 18, כאילו אפס ניסיון. אבל מה היא רואה כשהם באים? מה היא רואה? אלה שלא מכניסים למועדון. אלה שהם יענו בתמונות של העבריינים. אלה שבבית ספר לא אוהבים אותם. לפעמים שרשר. אבל אוקיי, אבל איפה, אני, עוד הפעם, אני חושב שהם יפהפיים ושאני אוהב שהם מתלבשים והכל. עכשיו, נתנו להם גבוה, כי תקשיב, הם הביאו שם בחינות. לפרצוף. אז אוקיי, נתנו להם על ציון גבוה. 70, ולא 72, 74, כמו שהם היו צריכים לקבל. אוקיי, בסדר. 54 ולא 56. בסדר, אבל הם עוברים את הסף. עוברים את הסף, אבל לא... למה לא בפנים? לא מפגיזים. למה לא בפנים? למה? כי מי שבצפון תל אביב, שדרך אגב גם עושים קורסים בשביל הצו ראשון, אנשים משלמים כסף על הצו ראשון הזה. אף אחד מהילדים האלה לא עבר את ההכנות האלה, שתבין, והפגיזו. אז הם מגיעים לשם, בתכלס, יש להם תחרות עם רמת השרון צפון תל אביב, עם 76.
עם 56. אני חייב להגיד לך אבל שיש התקדמות. כן. יש התקדמות. כן, הפגיסו. אני לא הגעתי לבחורות של בגיל 18. התקדמנו. טוב, יש התקדמות חזקה מאוד. את מבינה, הם הגיעו לבחורות, אני לא, אני קיבלתי סירוב, איך שנכנסתי... בכלל לא נתנו לך לעבור. צו ראשון סירוב, אתה לא יכול להיות. אל תבוא. אל תבוא. אל תשחרר אותנו. ואם לא היה רפוא, לא הייתי עושה צבא. ברור, ברור. אין מה לצחוק כאן. טוב, אם לא נצחק, מה נעשה? נבכה? זה עצוב, אני לא נעים לי להגיד. לא, די, זה, תקשיב, אני... זה עצוב ברמות של מטומטם, כאילו, תמיד תגיד, עכשיו אנחנו התקדמנו בסולם. כן, התקדמנו. אנחנו בערך בני אותו גיל, אתה אומר, אין לי גיל לבחורות. לא, הבנות נתנו להם להיכנס. אנחנו, תראה, צריך לעבור את הבנות עכשיו. אנחנו בקטע אמריקאי במדינה. כאילו אנחנו אמריקה. לקח, אתה יודע כמה זמן לקח לאמריקה? 200 שנה, עד ההתקדמות הסופית. עדיין לא סופית. לא, בסדר, אני רוצה ראש ממשלה מזרחי, זה בשבילי ניצחתי. גם אני רוצה. אוקיי, אז אם לקח להם 200 שנה, 70 שנה, שליש דרך, הגיעו לבחורות. זה מנאי. אני רוצה רגע, בואי את ואני קצת נשבור את הבעיה הזאת. אנחנו מדברים פה, אנחנו צוחקים, שלושתנו אבל פרנג'ים, אנחנו לבנים. מה קורה לילד? שמגיע מהשכונה, והוא בכלל מדברים איתו על הדברים האלה? לא, לא מדברים איתם, אין להם הכנות בתיכונים, הם לא מבינים שהצו ראשון הוא מאוד מאוד קריטי וחשוב בשביל נערים כאלה מהקהילה האתיופית שסובלים מפערים סוציו-אקונומיים, זה מקפצה ממש לאזרחות, זה יכול לפתוח להם דלתות באזרחות לתפקידים משמעותיים ביותר. וכאן אני חושבת שצריכים לעשות עבודה מאוד משמעותית בשביל לצמצם פערים. יש להם הזדמנות בצהל להתקדם לכל מיני מקומות של תפקידי מפתח. אז ההכנה חשובה מאוד לפני שהם בכלל מגיעים לצו ראשון בתיכונים, כמו שעושים בבתי ספר ברמת השרון. שאלה. אף אחד לא מגיע לדבר איתם? כאילו, אני יודע, תשמעי, אני יודע, יש מכינות, הם באים לבתי ספר והם אשכרה... גוררים ילדים אליהם, א', כי הם מרוויחים כסף מהסיפור, וב', כי אנו, הם יודעים ממי, בקיבוצים כאילו 90% עושים מכינות, בעיירות, במקומות עשירים מכינות, בין אם זה מכינות אחרי צהריים, בין אם זה מכינות מלאות. מה, אין בכלל קשר, כאילו, אני לא רק בהכרח מדבר על ילדים שהם יהודים יוצאי אתיופיה, אני מדבר על השכונות באופן כללי, על פריפריה באופן כללי. אין הגעה אליהם וניסיון? עד כמה שאני יודעת, אין הגעה. הילדים מגיעים לצו ראשון, כשהם עושים על המבחנים, אנטר, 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 ואין להם מושג כמה זה משמעותי ומשפיע על החיים שלהם. וזו הכנה שצריך לעשות להם קודם לכן, וזה יכול להשפיע על מהלך החיים שלהם. עכשיו, אני דיברתי עם ילד, לא מהחבר'ה שלו, חבר'ה אחד לפני, הוא היה מהמם, עכשיו הוא בגבעתי, בסדר? הוא עשה כמה, פול, כמו שאמרת, הוא לא הבין מה הוא עושה בכלל. אנטר, אנטר, קאבה, היה לו 48, משהו. ילד נבון. אף אחד לא אמר לו, אף אחד לא דיבר איתו, אף אחד לא הסביר לו. מה אני אגיד לך? והיה צריך להילחם כדי להגיע לגבעתי, שתבינו, כי רצו להעיף אותו. אבל תקשיבי רגע, כי יש פה עוד סיפור. הסיפור שאמרו, אני ידעתי. הסיפור, אחד הסיפורים שאמרנו שיקרה, כולם חושבים שאנחנו צוחקים, אבל זה משהו אחר לגמרי. אחד הדברים שאנחנו מדברים עליו, זה בסופו של דבר מוצאים איזשהו עיוות טכני, או איזושהי נקודה, ואומרים בגלל זה. אני אתן לך דוגמה. או קיבלנו אותך, כי יש לך פרופיל קרבי. יפה. עם פרופיל קרבי, אתה לא יכול ללכת למודיעין. שמענו. עכשיו מה, אוקיי. אז רגע, אז אני אגיד ככה. היחידות האלה, זה כמו שאמרת, יש לנו את ה-200 ואת ה-8, וכל מי שנכנס ליחידה הזאת, המוביליות, זה לא מוביליות חברתית, החבר'ה האלה עומדים חצי שנה לפני שהם משתחררים, יש להם כבר הצעות של עשרות אלפי שקלים של שכר, כן? עכשיו עוד פעם, אני לא צרה באף אחד ושיהיה להם לבריאות, אבל שיהיה ברור של היחידות האלה נכנסים אך ורק בפרוטקציה, כן? שזה יהיה ברור. אז רגע, מה זאת אומרת בפרוטקציה? ובפרוטקציה יש לך פרופיל גבוה, לא גבוה, אתה תעשה את הבחינה, חותמת על זה, כי צהל לא נותן את הנתונים, אבל אומרים לי את זה אנשים מבפנים, שיש שם המון חבר'ה שמשרתים עם פרופיל קרבי, והם נכנסו כי הסבא שלהם, כי הדוד שלהם, כי האבא שלהם, ותאמין לי, הם דואגים שם לכל מקום. המקומות האלה הם מקומות שלא יוותרו, שמורים. אנו על הכיסא יש שם. אין, זה שם. וכמו פעם היה קורס טייס, היה סבא טייס, בן טייס נכד טייס. יענו כאילו הם גיבלו גן טייס. אז עכשיו זה גן 8200 יענו? כן, אותו סיפור.
אותו סיפור. ואיפה הצבא? למה הוא לא מפרסם? אבל רגע, צה"ל... שיפרסם את הנתונים. אז אומרים לי, לא, זה סודי. מה סודי? אני לא רוצה את השם ולא כלום. אחוזים, סטטיסטיקות. כמה מתוך משפחות? נו, אני רוצה לראות משפחות. אני רוצה לראות את החונטה. אבל זה מראה שהם מטומטמים, כי הם לא לוקחים את הכי טובים, מפספסים את הכי טובים. הם מפספסים את ההון האנושי המדהים. אצלנו. אני שואל, איפה לוקחים פה בארץ את הכי טובים? נו, בחיי הדין. תקשיב, כל מה שאני מבקשת... גם פה יש טובים, יש כאן פשוט שיטת הסללה, מודל חדש של 2019-2020. בדיוק. זה מה שקורה פה. יש ספר מצוין על זה, שגיל לוי כתב, מצבא העם לצבא הפריפריה, והוא מדבר על זה, והוא מראה את זה באופן חד את ה... אתה יכול לראות איפה יושבי, כאילו, איך נראה... תראה, הבן שלי בסוף אמר לי, טוב, אני הולך למגב בכיף, הולך למגב בכיף, בשמחה. הוא הולך והוא ישרת בשמחה, כי הוא... יש לו עמוד שדרה והוא אחלה ילד, בסדר? אבל מה שאני אומרת, זה ילד כזה עם 10 פיזיקה, 5 מתמטיקה, עם אחוזון ציונים של 90 פלוס, שיקבל את ההזדמנות להיבחן. הילדים? להיבחן. רגע, הילדים כולם הלכו, הילדים עכשיו כולם בצבא? הם, כן, הם כמעט כולם. אנחנו נראה את הסטטיסטיקה שלהם. אוקיי, והם, ואף אחד מהם לא הגיע ל-8200. מה פתאום, לא הם. לא הקודמים להם, ולא אף אחד ממצפה רמון עבר. אני אספר לך סיפור קטן בשנייה. הילדה שלי, עכשיו יש לה תואר במוזיקה, זאת שיש לה עכשיו עם הולדת. מזל טוב. מזל טוב. היפה, שפה. עכשיו, כשהיא הייתה לפני התיכון, היה אינטגרציה. והיא הייתה בבית ספר לאומנויות. אומני א'. יפה. ועד כיתה ת' הם היו מקבלים לפי ראש בית ספר ממשרד החינוך כסף. ועד כיתה ת' היא קיבלה 100 בתיאטרון ו-98 בתיאטרון מוזיקלי, ושהיא הייתה צריכה להתקבל למגמה בבית ספר ביוד. של תיאטרון, אמרו שהיא לא מתאימה. את מבינה? בטח שאני מבינה. אז יופי, אז זה... צריך לצאת לרחובות. אני הייתי בברצלונה, לימדו אותי איך יוצאים לרחובות. זה הקרב שלנו. עכשיו, אני צריך לסכם. מי שצריך בעצם לתת את התשובות זה צהל ומדינת ישראל. אני, בטוויטר, לא הפסקתי לתייג אותו, את ההדאי הזה. הוא לא יענה. אני רוצה תשובות על סטטיסטיקה. אני רוצה לראות הנתונים. אני רוצה לראות... שיגידו לי שזה לא חונטה. שיגידו לי שזה לא אותה משפחה. שזה לא חמולה, בסדר? טוב. חמולה. אוקיי, שימו לב, זה עבר. פעם זה היה סיירות, פעם זה היה קורס טייס. עכשיו, 8200. הצלחנו, הצלחנו. אוקיי. דינה דיין, תודה רבה לך. אני מקווה להם יותר טובים. אתם כמובן מוזמנים להמשיך לכתוב לי כל מיני דברים. כתבו לי נכים, חובה להעלות את התוספת ולא נצא לרחובות. כתבתם לי שאתם מסכימים במונולוג, תודה רבה. הנושא הזה היה על ילדים מהפריפריה שעושים הכל על מנת להתקבל ליחידות המובחרות ולא מתקבלים. כרגיל שלכם ובשבילכם בפייסבוק לייב. מעברון ואנחנו לנושא הבא. תראו את הבחור שיושב לידי, רן רזניק, כתב הבריאות של ישראל היום. אחד הסיפורים המטורפים שאי פעם שמעתי בחיי, כאילו כל פעם אתה מביא לי איזה משהו ואתה מעלה לי טרף הגירוי. כל פעם אנחנו עולים קומה, אז כן. אני שותק, אתה תגיד מה הסיפור. טוב, אז בכל אופן, אני רוצה לתת את ההקשר הכללי, כי אולי נחזור על זה בתוכניות הבאות, בהקשרים אחרים. אנחנו בעונת סל התרופות. לגמרי. יש עכשיו בעיה ספציפית, בגלל שזו ממשלת מעבר עם התקציב, אבל כל שנה אנחנו בעונה הזאת, בעונת סל התרופות, ועדת סל התרופות עד סוף דצמבר. אתה צריך לדבר, כאילו, סל תרופות זה כאילו, אתה מלבין את העניין. זה אתה קובע מי יחיה ומי ימות, ומי יפשוט את הרגל, ומי יצטרך לשלם הון עתק, ולמי תהיה תרופה ולמי לא תהיה תרופה. כן. זה מטורף. זה מטורף, זה כל שנה, זה בהתאם לתקציב. נגיד, זה בקליפת אגוד, כי צריך לדבר על זה יותר.
אחד הנושאים הכי דרמטיים, כמו שאתה אומר, שעומדים לפתחה של ועדת סל התרופות, הוא הדרישה של החולים במחלת ITP. לצורך הדיון, מספיק לנו לדעת שזו מחלת דם, מסכנת חיים, שגורמת לאנשים דימומים קשים פנימיים וחיצוניים, ואפשר למות ממנה. נראה לי בשביל... זה מספיק לנו לדעת את זה. די. וזאת מחלה די נדירה, רק בין 150 ל-200 איש בישראל חולים בה. זה לא מחלה המונית, כמו הרבה מחלות אחרות. למחלה הזאת יש מספר תרופות, והתרופות המתקדמות ביותר נכנסו כבר לסל, הם כבר בסל, אבל, ובשביל זה התכנסנו... רגע, תדם! טוב, בדיוק. כי זה צריך למשוך זמן קצת. עם חצצה. אבל כאילו, רגע, אוקיי, אז הם כבר בסל. רגע, לא. הם בסל, וכמו הרבה תרופות בסל, למעשה כמעט כל התרופות בסל, יש תנאים לקבל אותם. וחלק מהתנאים הם גם לא מופרכים, הם רפואיים. ופה התנאי לקבל את התרופות החדשות, הוא רק, באופן קטגורי, רק אם החולה, קרטו לו קודם את התחול. רגע. בן אדם שהוא בריא... יש לו מחלה. לא, הוא לא בריא. לא, יש לו מחלה. יש לו תחול בריא. התחול שלו בריא, כן. סליחה, אני מתנצל. אומרים לו, כדי לקבל את התרופה, אתה צריך להיכנס לניתוח אלקטיבי, שאתה בוחר בו, ולקרות את התחול. כן, בעצם מכריחים אותך לעשות אותו, אבל אתה בוחר בו. אבל רגע, אני אלך רגע צעד אחורה, ואז אגיד לך עד כמה זה חמור, וזה גם מתקשר לנושא הקודם שלכם, שהיה בכלל גיוס לצבא, או היחידות שמשרתים בהם הצבא. קריטת חול למחלה הזאת היא לא עניין מופרך, אוקיי? ויכולה להיות אצל מעט מהחולים לעתים פתרון בלית ברירה למחלה הזו. כי בתחול מיוצרים חלק המרכיבים שגורמים למחלה, אני גם מספיק להגיד את זה. אבל באופן קטגורי, כתנאי, שרשום בסל, אגב אני אגיד שאני בכלל לא רציתי לטפל באייטם הזה, כי חשבתי שהוא לא נכון בהתחלה, אני כעיתונאי, אמרתי זה לא יכול להיות שבהגדרות של הסל כתוב שזה רק בתנאי שקרותים את התחול, ואכן כך כתוב. באופן קטגורי, בלי שום קשר למצבו של החולה, בלי שום קשר אם הוא באמת צריך קריטת חול, או אם אתה יודע מה, אם נאלצים לקרות לו את התחול, כי הרי זה רק בלית ברירה. התחול מגן אלינו מפני זיהומים וחיידקים, בוא נגיד את זה גם. התחול הוא לא סתם איבר שנמצא בגוף שלנו, הוא מגן עלינו. באופן קטגורי כזה, א', זה לא קיים בסל הישראלי, ב', זה לא מוסרי, ג', זה מזכיר את ימי הביניים, ד', לא יעלה על הדעת, ה', זה כבר לא קיים מזמן בעולם המערבי. מצוין. אני רוצה להבין, כי אתה יודע, אם היית אומר לי, תשמע, אני, את בבל את המוח, כל העולם קורא את התחול, זה צריך להיות בסל, אבל אני מסתכל ואני בודק, ואני מגלה שבעולם אומרים, תקשיב, כמו שאמרת, יש מצב שאם אנחנו מורידים את התחול, הנוגדנים למחלה הזאת יורדים ואז אפשר להירפא, אבל הכל על סמך של בדיקות מתמשכות. נכון. פה הם אומרים לך, לא, אפריורית, יש לך את המחלה, תקרות את התחול. ובלי קשר לצבאותך הרפואי, וגם אם הרופאים שלך בישראל, כמו שכבר קרה אצל לא מעט חולים, אומרים, אצל החולה הזה לא צריך לקרות החול, או אפילו אסור לקרות התחול, והתרופות יעזרו לו במקומם. האמת שזה באמת נשמע לא יומן, לא יומן כי סופר. אז בוא נדבר עם מישהי שיש לה את הבעיה הזאת, יעל דבירי ציסמרו, כן. שמסרבת בעצם... לסיפור הזה, יעל, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. את בעצם, לך יש את המחלה המדוברת, בעצם ITP, ואת מחכה בתור לקבל את התרופה, וההודעה אלייך היא? שבמידה ואני רוצה לקבל אותה, אני צריכה לקרות את התחום. אוקיי, בוא נגיד כזה דבר. למה? בדקו אותך? קיבלת כבר את התרופה? גילית שהתרופה לא פעילה? ממש לא. אני לא עברתי איזה שהן בדיקות כדי לבדוק האם הניתוח הזה יהיה יעיל ספציפית בשבילי. להפך, אפילו הרופאים שטיפלו בי טענו שיש סכנה בשבילי בניתוח הזה. סכנה מסיבות מאוד ספציפיות. ולמרות זאת, ולמרות הבקשות שלי... לקבל אישור לתרופה, סורבתי. אוקיי, עכשיו, תסביר לי משהו מאוד פשוט. הרי אני מסתכל על המספרים ואני מגלה שהתרופות יעילות ב-90% מהזמן גם בלי קריטת התחול. עכשיו, בוא נניח, אני באמת שואל את השאלה הזאת כשאלת תם. כמה יעלה אם את בעצמך תלכי לקנות את התרופות בלי להיכנס לסל?
מבירור שאני אישית ערכתי, ושוב, אני לא יכולה להתחייב ב-100% על המספר, זה סביבות ה-12,000 שקלים לחודש, מבירור שאני אישית ערכתי. יכול להיות שאני טועה, אבל עכשיו, זה סכום מאוד גדול. זהו, 12,000 שקלים בחודש נטו, ואת אימא לילדים, ילדה, זוג צעיר וכו', אני מעריך שאת בחורה צעירה, אני לא רואה שאת... ו-12,000 שקלים זה משהו ויזיבילי לשלם? הלוואי, כי אם כן, כבר הייתי עושה את זה. זאת אומרת שבעצם מה שאת אומרת לי זה דבר מאוד פשוט. תקשיב, אני, במצב כזה, הרופאים שלי שמלווים אותי לאורך הזמן במחלה, בדקו אותי, אני לא מתאימה לכריתת חול לדעתם בשלב הזה, לא בודקים אותי, אומרים לי, את רוצה את התרופה או שתמצאי, אני עושה בראש חשבון מהיר כ-140,000 שקלים לשנה לתרופה, או שתסבלי מדימומים פנימיים וחיצוניים, זה מה שיש. פחות או יותר אמרת את זה בצורה מאוד ברורה, ולצערי אני כבר חצי שנה מוגדרת בסיכון חיים, ולוקחת את האחריות שעלול לקרות לי משהו ממש בכל רגע. כל המשפחה שלי נמצאת סביבי בלי הפסקה, השגחה, אין לי אפשרות באמת לחזור לשגרת חיים, כי אני לא נמצאת בשגרת חיים. אני למעשה שמתי את כל החיים שלי בהמתנה, עד שאני אצליח להשיג את התרופה, ולולא יהיה פה שינוי בהתניה הזו, אני לא מאמינה שאני אצליח להשיג אותה, והמשמעות בשבילי היא אולי לא לחיות, פשוט כך. יש לי שאלה, יש עוד, את מכירה עוד אנשים שנמצאים במצב שלך שבעצם ממתינים בצורה כזאת או אחרת כמעט מכורח לדבר הזה, המצב שלהם, את יכולה קצת לדבר על ההמתנה הזו? כן, אני דיברתי עם חולים נוספים, גם שנמצאים במצב שלי וגם חולים שהצליחו לקבל את התרופה מביטוחים פרטיים, שזה כבר שם לנו סוגיה נוספת על השולחן, הדרך שבה חולים מצליחים איכשהו כן להשיג למרות ההתניה, ופה מדובר למי יש את המימון להשיג ביטוח פרטי ומי השיג את הביטוח פרטי לפני ההבחנה שלו. למשל, אם אני אפנה עכשיו וירצה לעשות ביטוח פרטי, אני לא אחסה את המחלה. ברור, יחריגו את המחלה. בדיוק. זאת אומרת שזה גם תזמון של מתי עשית את הביטוח, והאם יש לך את האפשרות לממן עוד ביטוח. אז יש חולים שהצליחו לעשות את זה, ובצורה הזאת הצליחו לקבל ולעקוף את ההתניה, ויש חולים כמוני שלא הצליחו, וכולנו שותפים לאותה תחושה, פשוט תחושה של ייאוש. כמה זמן את חיה? סליחה, אני מתנצל. שאתה לא יודע? אתה בעצם לא יודע כמה זמן יש לך, מתי יקרה לך משהו, אתה מסתובב ומדמם, ואתה אף פעם לא יודע האם זה דימום שהולך להחריף, האם זה דימום קטן וקצרצר, אתה חושש מכל כאב קטן למה הוא יכול להצביע, אתה כל רגע פוקד את המיון ובודק את עצמך, אתה נמצא באשפוזים בלתי נפסקים, אתה חווה הרבה מאוד כאבים, יעל, אתה בעצם לא יעל. יכול... כמה זמן את חיה תחת המצב המאוד מוטרף הזה? כמה זמן את נמצאת במצב הזה? חצי שנה, ובשנה האחרונה אני עברתי את השלבים, שלב ראשון ושלב שני של הטיפולים, למשל כמו סטרואידים ומבטרה, שזה טיפול ביולוגי שלא עזרו לי, אבל ממש ממש הגדרת סיכון חיים ללא תרופה וללא סיוע, חצי שנה שלמה. טוב, מה אני יכול לאחל לך? אני מאחל לך שהטירוף הזה יסתיים, ושבאמת יתחילו אנשים לחשוב כמו שצריך ולקבל את העניין, לא יודע, לשנות. יעל דבירי, ציסמאו, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. תודה לך, תודה. אני, כן, כמה דברים, אני רוצה לחדד או לחזק דברים שיעל אמרה אותם. ראשית, לעניין החברתי. למי שיש ביטוח פרטי וחולה במחלה, יכול לקבל את התרופה. שהוא עשה אותו מבעוד מועד. אוקיי, יש כאלה. ל-60% מתושבי מדינת ישראל אין ביטוחים פרטיים. ביטוחים משלימים אין ל-25%, אבל אנחנו עכשיו בפרטיים. ל-60% זה יותר בפריפריה, זה יותר עניים, זה יותר אוכלוסיות שהן מוחלשות יותר. זאת אומרת, יש פה גם עניין חברתי מאוד קשה. וכשוועדת הסל...
הסל. כן, העניין החברתי מובנה בתוך הסל ובתוך מערכת הבריאות, אבל כשוועדת סל התרופות, לטעמי בעיוורון, בעיוורון מוסרי, חברתי, ציבורי, מגיעה אליה לדיון, מגיעה אליה לדיון התרופה הזו, בפעם החמישית, השנה הוועדת הדון, בפעם החמישית בבקשה לבטל את התניית הניתוח במתן התרופה, הוועדה עיוורת לגמרי שמי שעשיר לא ידרשו ממנו ניתוח, או הוא מצליח להתחמק מזה, צריך להגיד את זה, אוקיי? ושהתנאי הזה כבר לחלוטין לא מקובל בעולם. עכשיו משהו לגבי מחיר התרופה, שנייה, התרופה אמרנו עולה, היא עולה כ-100,000, בין 100 ל-120 אלף שקלים בשנה. זה הרבה מאוד כסף, כמעט לכל אוכלוסיית מדינת ישראל, עדיין יש תרופות הרבה יותר יקרות שמורות את הסל, דיברנו עליהן כאן ועוד נדבר, אבל זו תרופה שאף אחד הרי לא יכול לממן אותה, וגם לא צריך לממן אותה, הקופה צריכה לממן אותה. אני רוצה לשאול, כן. מי הם חברי הוועדה? לא במובן של שמות, מבחינת הפוזיציות. כן. יש שם רופאים, אני יודע, יש שם טכנוקרטים ממשרד הבריאות, אני יודע, יש שם אנשי משרד האוצר, אני יודע. נכון. מי? יש שם ככה נציגי ארבע קופות חולים, נציגי משרד בריאות, נציגי ארגוני הרופאים, נציגי ציבור, הייתה השופטת גרסטל לפני שנה, יש אתיקנים. אין מישהו שהוא מומחה למוסר ואתיקה למשל? זה מעניין, יש. אני לא זוכר בעוונותיי מי זה השנה, אבל בכתבה שלי מרועיין הרב שרלו, כן? יובל שרלו. יובל, שאומר, והוא היה חבר ועדת סל התרופות, הוא כבר לא, שזה לא מוסרי להתנות מתן תרופה בניתוח של, בעשרה של איבר בריא, וזה בלתי נתפס. אני רוצה להבין משהו. סליחה, אחד היסודות של רפואה, זה אל תזיק. לא, בדיוק, לא להזיק. אני רוצה להבין אם התנאי הפוגעני הזה והלא שוויוני הזה לא מעמיד את החולים עצמם במצב של סכנת חיים אחרת. כן. הם גם ככה נמצאים בסכנת חיים. ואם יקרתו להם את החול, אז הם נמצאים בסכנת חיים מפני זיהומים וכאלה. נכון, והם עוד יותר רגישים לזיהומים האלה, והם בסכנת חיים יותר גדולה מכולנו איתם. את לגמרי צודקת, הוא שאמרתי, תראי, זה בלתי נתפס. זה בלתי נתפס, אבל אתה יודע, זה לא רק חברי ועדת הסל. מה זה ועדת הסל? ועדת הסל, עם כל הכבוד לה, מביאים אליה את החומרים שמשרד הבריאות, אנשי משרד הבריאות, הכינו בחצי שנה האחרונה, עם כל החומר הרפואי, הכלכלי, החברתי וכו'. והם עיוורים לעניין הזה. אז אני אומר שהם לא עיוורים. זהו, שזה לא מעיוורון. זה לא מעיוורון בכלל. אלא זה מפיקחון, לא. זה לא מעיוורון, מפיקחון. הבנתי. 100%. יש לי תגובה לסיום האייטם, תם ולא נשלם, כמו שאמרת, אנחנו עוד נחזור לדבר על סל הבריאות הרבה. יש לי תגובה מקופת חולים מכבי, תגובה מאוד מפורטת. רק לא הזכרנו כי יעל חברה במכבי. כן, יש לנו תגובה מאוד מפורטת שנמסרה ליעל, וגם תגובה מאוד חמלתית, מלאה באמפתיה וחברתית. אנחנו פועלים בהתאם להגדרות סל הבריאות. אוקיי. כן, גם עלי חמלה מאוד חברתי. מאוד. אתה מרגיש כאילו שהם רואים את יעל, הם רואים את האם ואת הרעיה ואת החיים שלה ואת האמפתיה והחשיבה שלה. והם רואים את הרופא שלה, רופא שלה בתל השומר, שמזהירה שזה מסוכן לה לעבור ניתוח להסרת התחול. יש חמלה שמבריאה אנשים כנראה. רן רזניק ישראל היום, שכרגיל פשוט כל פעם מעלה טרף למקום אחר, אנחנו נמשיך לדון בדברים האלה. תודה שהיית איתנו. תודה רבה. מעברון ולאייטם הבא. נעבור למשהו הרבה יותר משמח. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, הנה בא. מה שלומך? כרמל נמש, מנהל הדיגיטל של לובי 99, אחת מהיוזמות היותר חשובות ויותר מעניינות במדינת ישראל. אז בוא תגיד לנו בני כמה אתם. ערב טוב, קודם כל. אנחנו ממש ביום שישי הקרוב בבוקר, בשעה 11 בבוקר, אנחנו חוגג יום הולדת 4 ללובי הציבורי. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים. מה זה לובי ציבורי? אנשים שואלים, הם היו אצלנו כבר. תראה, לובי 99, כשמו הוא מייצג 99% של הציבור שבעצם לא יכול להרשות לעצמו לממן לוביסט בכנסת. עכשיו תסביר, כי אנשים פה לא יודעים מה זה, אתה צריך להיות קצת עדין. כשאנחנו מסתובבים פה בכנסת, אנחנו רואים מלא אנשים עם פתק כזה מוזר. כתוב עליו לוביסט.
אוקיי, אז בעצם לוביסט, כשמו הגיע בעצם מהלובי, אנשים, בעברית אגב שדלנים. שדלן. ואותם אנשים מגיעים ומנסים להשפיע ולקדם אינטרסים של בעלי הון, של טייקונים, של בעלי אינטרס, בעצם לנסות לקדם את זה, בין אם זה פה במסדרונות הכנסת, באמצעות חקיקה, ובין אם במשרד הממשלה. והתפקיד שלנו בעצם, של המיזם, זה לתת איזושהי קונטרה לאותם לוביסטים שמשרתים את בעלי ההון, ולייצג בעצם את 99% שאין להם את אותו הון, שבעצם... זאת אומרת, אתם בלי כסף אומרים, יש לנו אתר, יש לנו טוויטר, יש לנו פייסבוק, יש לנו זה, יש משהו שמעצבן אתכם, משהו שואל לכם מעצבן, תגידו לנו, אנחנו נייצג את האינטרס. אבל אין להם לוביסט בכנסת. הם הלוביסטים. אנחנו הלוביסטים. אבל כשאתה אומר... הם בכנסת. אבל כשאתה מונה טוויטר ופייסבוק ואינטרנט, אתה שוכח גם 5,897 חברים... שהם חברים במיזם, שבעצם מעבר לזה שהם משלמים, הם בהוראת קבע חודשית, יש להם גם בעצם, הם בעלי ההון שלנו, הם בעצם אלה שקובעים מה נעשה, הם בוחרים את הנושאים, לפני שהם בוחרים, הם גם אלה שמציעים את הנושאים, אנחנו בעצם לוקחים לאחר בחירות, יש פעמיים בשנה, אנחנו בעצם מקיימים בחירות, לקראת כל מושב כנסת, ואת אותו נושא שכל חברי הלובי בחרו, הנושא שמגיע הכי גבוה בדירוג, אנחנו בעצם מתחילים לקדם אל מול חברי הכנסת, ביחד איתם, כדי לתקן חקיקה. בוא נדבר תכל'ס, זה לא הרבה כסף. אנחנו לא מדברים בהרבה כסף שאתם צריכים כדי לעשות את הפעילות המדהימה שאתם עושים, וכיום מי שבעצם עובדת מול הכנסת, עורכת הדין לינור דויטש, שהיא בעצם עומדת בראש המיזם עכשיו כפנים הייצוגיות, אבל בוא נדבר כאילו, אוקיי, אז אתם פה בכנסת, מה אתם עושים? דבר איתי על משהו שאתם... אנחנו היום במיזם יש חמישה לוביסטים שבעצם עובדים גם מול חברי הכנסת, בשנה האחרונה גם הרבה מול גופים ממשלתיים ובעצם מול רגולטורים, מאחר וכבר אנחנו כמעט בעצם שנה ללא כנסת, אבל כמה דברים שאני יכול לספר לך שקידמנו, הנושא הראשון שבעצם חברי הלובי בחרו לקדם, היה בעצם את נושא השקיפות, וחוק שכבר היה קיים, חוק הלוביסטים, אנחנו בעצם בעזרת, בזכות חבר הכנסת דוד ביטן, בעצם קידמנו תיקון לאותו חוק, כדי שמאותו שרוך כתום שדיברת עליו, כן. גם אותו שדלן, אותו לוביסט שנמצא בוועדה, יצטרך להצהיר על זה. שהוא לוביסט ומטעם. כי תחשבו, זה נשמע לנו מאוד טבעי שאותו בן אדם נכנס לוועדה ומזדהה, אבל זה לא היה ככה. ובעצם מאותו רגע... מזדהה איך? הוא אומר, אני לוביסט של דובי. כן, כן, הוא מצהיר, אני בא ואני עכשיו פה כדי לייצג את תאגיד הגז לצורך העניין. אוקיי. אחלה דבר. אני, טעים. ואם פתאום לאותו לוביסט יש ניגוד עניינים, והוא מייצג כמה חברות באותו דיון, גם דברים כאלה קרו, אז היום הם באים ומזדהים. וממש לאחרונה, בגלל שבעצם אין כנסת כבר הרבה מאוד זמן, אחד מהנושאים שהלובי מתעסק בהם הרבה מאוד זה משאבי טבע, ויצאנו בהצבעה, יצאנו עכשיו בהצבעה, להצבעה מיוחדת בתוך הפגרה הגדולה הזאת לחברי הלובי שבחרו בעצם לצאת למהלך חסר תקדים, בעצם הלובי הציבורי יוצא, הגשנו ערער נגד המדינה, נגד רשות התחרות, על החלטה שבעצם מאפשרת ליצחק תשובה שהיום מחזיק במונופול הגז, שבעצם בגלל אותו מונופול מחירי הגז מאוד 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 גבוהים. הבטיחו לנו שירדו דרך אגב. נכון, אז הסיבה היא שבסופו של דבר, אנחנו הציבור לקוחות שבועים של חברת החשמל, וחברת החשמל חתומה מול חוזה גם כביכול כלקוח שבוי, מול אותו מתווה גז שבזמנו נחתם. שהוא היה מצוין בשבילנו, הבטיחו לנו כל השרים וחברי הכנסת. מה שבפועל קורה... היום אותו צינור גז, יש צינור גז נוסף שמקשר בין ישראל לבין מצרים. יצחק תשובה בעצם ומונופול הגז מנסים לקחת את אותו צינור ובעצם לרכוש אותו כדי לא לאפשר תחרות בין כמה ספקי גז שונים. זאת אומרת, מצד אחד... לא רק הגז שלו, גם הספקים שלו. הוא רוצה בעצם לשלוט גם במחירי הגז שיגיעו ממצרים. עכשיו, המדינה... מה אתה, רגע, שנייה, אתה לא רוצה, אתה גם כן איזה שליטה ככה, נתן לך במשהו? אני לא רוצה לשלוט, אני הייתי מחלק את זה. רוצים להתחלק. חלק את זה.
מה, בגז של הציבור? אורגינל, כן. זה שלנו, מה זאת אומרת נתנו? נתנו את ים המלח להוא, ואת הגז להוא. והם... גם שם היינו ונאבקנו. גם שם היית ונאבק, אתם צריכים להיאבק גם על זה שהם כבר שנה מקבלים מסכורת בלי לעבוד. נגד כמה לוביסטים אתם נאבקים, כשאתם אמורים לייצג אינטרס שלנו, הציבור, במהלך כמו הגז, שאני יודע שמדובר מיליארדים רבים מאוד של דולרים. אז תראה, אני יכול להגיד לך, היום אנחנו חמישה. זאת אומרת, זה נשמע מאוד גדול, כי לינור, עורך דין לינור דויץ' המנכלית שלנו, הייתה בזמנו הלוביסטית הראשונה, היא הייתה לבד באמת לפני 4 שנים, והיום גדלנו, אבל עדיין אנחנו עומדים מול סך הכל, פחות או יותר סיעות 215 פלוס מינוס לוביסטים שמשרתים את בעלי ההון. כמה בדיוק את תאגיד הגז, את מונופול הגז, אני לא... אני מעריך שלהתחת תשובה יש את משרדי הלוביסטים הגדולים. כנראה את הטובים ואת ה... הוא שכר גם איזה בחור שעבד באיזה תוכנית חדשה. מה זה טובים? אני צריך להבין, מה זה טובים? בואו, מקושרים. בסופו של הדברים האלה נסגרים באמצעות יכולת גולים. הוא לא יודע שהוא במשכן לילה, הוא מתכוון קומבינטורים. קומבינטורים, מה יש פה, טובים. הוא חושב שטובים, הוא לא מבין את הקטע. איך עושים קומבינטורים? כשאני מדבר עם הציבור, כשאני מנסה לגייס עוד חברים ללובי, אז אני אומר לוביסט, שדלן, מאחר, הבאת לי עוד איזשהו כינוי. כן, זה שהיה בתוך הקאט שהליבאבא נכנס. עכשיו תגיד רגע, היות ואתם חוגגים כבר יום הולדת, יום הולדת הנה בא וכו' וכו', בוא נגיד לאנשים איך אפשר לעזור לכם, או מה צריך לעשות כדי לחזק את הדבר הזה שהוא בעצם מיזם חברתי לתועלת הציבור. אז בעצם, כשאמרתי שיש לנו 5,897 חברים, ואני בכוונה מדייק, כי יכול להיות שלפני שנכנסתי לאולפן, זה המספר, וכשאני אצא יהיה כבר עוד חבר, אנחנו ממש גדלים מבן אדם לבן אדם, ו... הכוח הציבורי, בעצם הכוח שלנו כלובי, הוא תמון באנשים. זה נכון שאנחנו רוצים עוד כסף כדי לקדם את האינטרס הציבורי, אבל האנשים, זאת אומרת, זה קצת כמו אצבע או אגרוף, כשאנחנו נגיע לחברי כנסת, ואנחנו נשב עם חברי כנסת טובים, שבאים לעשות למען הציבור, ואנחנו נגיד להם, שאנחנו עם 5,000, אנחנו עם 6,000, או עם 20,000, אז ככל שאנחנו יכולים להגיד שהגב שלנו, שמי שבחר את אותו נושא, את אותה מלחמה בגז, זה 20,000 או 100,000, וכשנהיה חברת הלובי הגדולה ביותר בישראל, אז אני אוכל להגיד שעשינו את שלנו, וגם אז אנחנו נמשיך. אז בוא נגיד לאנשים איך מצטרפים אליכם. אז בעצם, קודם כל, יש לנו עמוד הצטרפות באתר האינטרנט, יש לנו, אפשר ליצור איתנו קשר בכל ערוצי המדיה הדיגיטלית, פייסבוק, לעקוב אחרינו בטוויטר, באינסטגרם, ואפשר להצטרף היום דרך האינטרנט בלחיצת כפתור. אנחנו תמיד אומרים, יש לנו גם חברי לובי, סטודנטים חיילים, מכיניסטים, שינשינים, בסכומים נמוכים, וגם טייקונים ב-200 שקלים חודשיים. זה נע בהרבה מאוד אפשרויות של הוראות קבע מאוד מאוד, מאוד מאוד נוחות לכיס, ובסופו של דבר, כל אחד לכל אחד. זאת אומרת, בסוף בהצבעה של הלובי, לא משנה כמה אתה תורם באופן חודשי, וכמה אתה מחזק את הלובי, בסוף אתה חבר שווה, ואתה מקדם באותו אופי. חזק. אני בשבילי זה חזק. אז תצטרף. דופקים את הקומבינה. מעברון ועוברים לאייטם הבא. בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה, אני מדבר. אתם מכירים המון שאלות בטריוויה, אבל בת אל דבח, יזמית וויקוויסט, תראו אותה, מה אתם מראים אותי? היא האישה שמנחה, או אחראית, או עושה אירועי טריוויה לקבוצות. גם וגם וגם. כאילו... בואי תסביר לי מה הקטע שלך. כאילו מה, את שואלת אנשים שאלות ומתסכלת אותן כשהם לא יודעים את התשובות, או שאת עושה להם פן? אני חושבת שבכל כיף יש איפשהו באמצע קצת סבל, כי אתה רוצה להשתפר, אתה רוצה להיות יותר טוב. אז אתה קצת מתוסכל, אבל אני עושה גם שאלות קצת יותר קלות, כדי שיהיה יותר נעים. אז תסבירי לי מה זה
אירועי וויקוויז, מה את עושה? אז בעצם אירועי וויקוויז זה פאב קוויז, זה משהו שקורה בכל העולם כבר המון המון שנים, והוא עושה לאט לאט עלייה לארץ, שבעצם אנשים מחפשים קצת תוכן יותר מעניין. לא לשבת כל היום. כן, לשבת כולם בפאב עם הטלפון, כי די. וגם כמה אפשר לאכול ולצלם את האוכל, אז בואו נעשה משהו קצת עם השכל yeah, שלנו. פוד פוינט. אבל אתם עושים בעצם פעילות שמכניסה אנשים יחד? כן. כן. גם אנשים שלא בהכרח מכירים אחד את השני. זאת אומרת, אתה יכול לבוא בקבוצה של ארבעה, ואתה יכול לבוא גם בקבוצה, אתה יכול לבוא לבד, הרבה פעמים אנשים מגיעים לבד ומצטרפים, אז זה נורא נחמד, כי התחרות מחברת, והאמת שכל הערב הזה התחיל מערבי טריוויה לפנויים פנויות. אז... אוקיי, הבנו. אז כן, זה... אבל זה גם נחמד, כאילו יש בזה קטע, אנשים צוחקים, אנשים נהנים, אנשים... אנשים מאוד אחרותיים, זה מוצאים מהר מאוד, גם אם כזה בהתחלה, אנשים כזה לאט, אולי לא נעים לי להגיד, אולי לא נעים לי לדבר, מהר מאוד אנשים, הטבע האנושי יוצא החוצה מהר מאוד, וזה מרגיש. זה פן. איך מגיעים לערבים שלכם, בואי נשאל? פייסבוק, אינסטגרם, אתר אינטרנט, וויקוויז. ואז את אומרת, אוקיי, באים אנשים וזה נחמד וזה טוב, והכל יפה, כאילו את ואני יכולים ללכת לפאב ולשבת בקבוצה ולקרוא את כולם. יש מחר. אוקיי, אנחנו נקרא את כולם, אבל אז את אומרת, בוא נרים רמה. נכון. ומה אתם עושים? אז באמת הכל התחיל מזה שהלכתי לעשות פוני, יצא מאוד יפה ונחמד. ספק. ורציתי לשלם, והאיש במספרה אמר לי, לא משלמים פה על פוני, את יכולה לתרום. והוציא קופה ואמר לי, תתרמי. ואז נורא נורא התרגשתי, כי בדרך כלל בתל אביב פחות תורמים כסף ולא משלמים. ואז החלטתי שאני עושה משהו מעצמי החוצה, והחלטתי לעשות את הערב טריוויה המונגש הראשון בארץ, לאנשים שהם לקויי ראייה. ובעצם התייעצתי עם יועץ נגישות מעמותת מגדלור, איתם ביחד לשיתוף פעולה, והתאמתי את שאלות הטריוויה כמה שיותר לאנשים שמתמודדים עם לקות ראייה. זאת אומרת שבעצם את אומרת, תראה, זה נחמד כשכולנו עושים את זה, ואנחנו לא מתחשבים באחרים שהם בסביבה הטבעית שלנו, אנחנו עושים את זה אקסטרה סטפ. מה התוצאה? התוצאה היא בעצם חמישה סיבובים של שאלות טריוויה, מותאמות לאנשים שהם לקויי ראייה, נגיד ברמה הכי בסיסית שלנו. ספרי לי מה זה, כי אני לא יודע, כי אני משקפיים, אני לא רואה, אבל... אני לא צריך להבין, אני קודם כל חושבת שזה מדהים שזה מונגש, אבל אני עדיין לא מבינה איך זה קורה באמת בפועל כשאני מגיעה לפאב. ההנגשה מאוד פשוטה, לא צריך יותר מדי, וזה מה שבאמת מענה ומשמח, כי את מגלה שבפעולה מאוד פשוטה את יכולה לצרף המון המון אנשים, אז נגיד סתם שאלות שהן לא יהיו שאלות ויזואליות, נגיד באיזה יד מחזיקה פסל החירות את הלפיד. רוצים לנחש? אני... איך עומדת? רוצים שאני אגלה לכם? ימין. ביד שמאל לספר. נכון. יהיה, אוקיי. אני מסתכל על המקרה. באמריקה זה הכל בימין. וואלה? בואו, אני חושב על גוש. איך היא עומדת במפרץ? האמת שרק אתמול חנכו, בדיוק לפני 100 שנה חנכו את ה... יותר מ-100 שנה, אבל חנכו את הפסל. לא, ביותר. זה היום ההולדת של הפסל. נכון, לא 100 שנה. קיבלו אותו מקנה ב-1800, כן, ל-100 שנה. אז באמת זה דבר אחד. דבר שני זה שאלות שלא יהיו ארוכות מדי, ולא יהיה להם יותר מדי אופציות. נגיד 3 אופציות, הם כבר שוכחים את זה, אז נגיד... הם לא יכולים לקרוא בעצם? כן, כי אנחנו קוראים, אז זה ויזואלי, אנחנו יכולים לראות, לחשוב, להיזכר, אז 2 אופציות רק, והרוב באמת זה שאלות שהן פתוחות, עם פחות אופציות. והדבר הכי מרגש זה שבעצם יש צוות של משהו כמו 5... כל הערב זה הוא בהתנדבות, הוא בחינם. גם מרכז הצעירים של רמת גן תורם את המקום, גם אני כותבת את זה מעצמי, ויש צוות מתנדבים שיבוא וינגיש את זה לקהל. ההשתתפות היא רק של אנשים לקויי ראייה? לא, או ש... פתוח לכולם, או. ובאמת כדי להראות שאפשר, אתה יודע, אנשים שהם לקויי ראייה, הם חלק מאיתנו, הם לא צריכים לשבת ולהיות מופרדים. הם אנחנו. הם אנחנו, כן. הם יכולים להיות גם אחר מחרתיים, אני או אתה, חס וחלילה. אבל לפעמים אנשים לוקים במהלך החיים בעיוורון, ואנחנו צריכים לזכור שאין שום סיבה שהם יהיו מופרדים. את זה אני מביאה... תמי, אבל זה לקוי השנייה. לתת להם את האפשרות כן. מאוד מאוד... כן, כן. עבדתי בערך שנה וחצי בעמותה, שאנשים שמתמודדים עם מגבלות נפשיות, ובאמת מה שלמדתי משם זה באמת העובדה שצריך לייצר שילוב, ושילוב הוא לא מתבצע אם שמים אנשים במקלט, אלא אם מוצאים אותם ואם יושבים בקולנוע ובהצגות, והכל כרגיל. כמה אנשים מגיעים הערב הזה, כאילו הערב המונגש לאנשים, לקהל עם לקויות ראייה, הוא סטנדרטי קבוע, כאילו עושים אותו? זה הערב הראשון. נתחיל, okay. נראה איך הולך, נשפר, נעשה שיפור של המוצר אם צריך כמובן.
ונתחיל להריץ את זה, אין שום סיבה. ולגבי הערבים האחרים, זאת אומרת, אתם מפרסמים, ואיך אנשים באים, מגיעים, זה נהיה המוני, ו... כן. יש לנו הרבה קונספט, נגיד, יש ערב שנות ה-90, היה להיט, יש ערב טרש וקרדש, למי שאוהב את הקרדשיאן. אוקיי, לא הבנתי. אני מנצל, כאילו. אני לא בקומבינה, I'm sorry, כאילו. לא, תראו, טריוויה, היופי בטריוויה שזה... איך אמרת? טרש וקרדש. טריוויה זה כלי שהוא מאוד מאוד ורסטילי, הוא מתאים לכולם, לכל הגילאים, היה ערב הורים ילדים, ואפילו בערבים שם יש מגיל 18 עד גיל 84, זה היה הכי קיצוני. אז כולם מוזמנים. השימוש הוא באמצעות הטלפון? בלי טלפון, לא, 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 צריך להגיד, אין טלפונים, גם כדי שאנשים לא יעתיקו. מפקידים את הטלפונים? מפקידים את הטלפונים, אנחנו ממש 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 רוצים שאנשים יתקשרו אחד עם השני. פלא, ב-2020. עכשיו רגע, עכשיו יש פרט טריוויה לגבייך. מי מזהה את הבחורה הזאת? כי היא מאוד עשירה, אני חייב להגיד. אתם מזהים אותה? מאוד עשירה. תגידי, במה זכית? זכיתי בלעוף על המיליון. שלום! שלום! כמה כסף הבאת לי? לפני או אחרי המס, כי שהלוביסט יבוא לפה שאולי הוא יטפל במס חיוב. אבל זה, אבל לא, האמת היא זה, אני לא... אני כל הזמן שאני משחק את המשחקים האלה ואני רוצה לנצח, זה לא בגלל הפרסים. זה בעיקר בגלל התחושת, כן. זה מעניין תחושת האדרנלין. איזה מגניב זה? זה ארץ עיר של שנות ה... מה זה? שאת זכית בלעוף על המיליון? מה זה? זה מגניב שזכית בלעוף על המיליון. ברור, זה בעיקר היה מגניב כי הייתי סטודנטית לתואר שני, ולא היה לי הרבה כסף. ואז כזה... מה למדת? למדתי תואר שני בתקשורת, תואר שני בסוציולוגיה. סימסטר. או, את מהטובים. כן, כן, אני מהצד. יש מצב שאפילו ציטטתי אותך אישה באחת העבודות שלי. את מהטובים, את מהטובים. משתדלת. מדעי החברה זה אחלה. וואלה. כן, אבל אז במדעי החברה אין כסף, אז טוב, פותח מיזם. והמיזם, ואת בעצם היום חידונאית. כן, אני גם כותבת... גם שתראו מהערוץ אחד עם המנורות האלה. אז איתי באמת, באמת כתבתי לו לאחת התוכניות שבקרוב תעלה, וזה מאוד מרגש לעבור גם מהצד שמשתתפת לצד של כותבת. זה גם מרגש מאוד, לקחת את המיליון ואחרי זה להיות... לא את המיליון, לא את המיליון. זה נקרא לעוף על המיליון. לעוף. זה יכול ככה להגיד את זה בשלב. בסדר, נו. היא אשכרה עשתה את זה. כולם יושבים בבית על הספק אחרי עם הקרס בירה, ואני הייתי תוכן פה את כל... אבל אפשר לבוא לערבים שלנו, להתמקצע, להתגלח עלינו, ואז ללכת לעשות את המיליונים. בתל דבח ווי קוויז. גם מהחבורה הנכונה, גם עושה את הדבר הנכון, גם... האמת היא, לדעתי, כדאי לעשות את הדבר הזה, וחוץ מזה שאילו, המצפון החברתי לעשות את הדברים היפים האלה, זה פנטסטי, זה משכן לילה, ככה אנחנו אוהבים את הדברים, תודה רבה שהיית איתנו. אני מזכיר, ווי קוויז, אתם פשוט כותבים את זה בגוגל, ואתם מגיעים, אתם יכולים ללכת ל... ויש את זה בכל מקום. בכל מקום בארץ. מחר יש בשוהם, כולם מוזמנים. מחר יש בשוהם, כולם מוזמנים. אני מודה לפנליסטים שלי, זה מניי. את עוד תתרגלי לכיסא, ואת תרגישי יותר בנוח. דודו כהן שלנו. דודו ואני... אכלתי פה כמה אדומים. דודו ואני עשינו מסיבה לפני מוזיקה ככה, כמו שצריך, אז באנו רגועים, ובאמת זה יבוא. תודה לטעמי שם אספת הסימנים, קומבינה. נתראה ביום... איזה יום היום? יום חמישי! יום חמישי נתראה! סוף שבוע ניתן תוכנית אכזרית ביותר. שרה מלחזרית, אז תצטרפו אלינו. אוהבים אתכם, לילה טוב.